שאיבה יתרה הורגת הפרה. קניית חלב זאת עבירה. אל דאגה, החלב לא יילקח מאיתנו. בפעולה אינסטינקטיבית של הטבע ובתהליך אבולוציוני עתיק ימין, משרד הבריאות הגלובלי ממליץ חלב אם. היי, אני יוהן, אפשר? חמים וטעים, נקודת התחלה טובה לחיים בריאים יותר. זה טוב לאמא, טוב ליונק וטוב לסביבה. ויש גם בטעמים, וניל ורדים מפנק. פיקנטי. ויש גם מייפל אפרסק. ויש גם בוויטמינים, ויטמין B, ויטמין C, ויטמין D ודאבל D. אם אתה לא אוהב את חלב, יש גם שמן זית. היזהרו מחיקויים! ניתן לשוב ולשמור בבקרה. הנקה טובה לטינים של אמא. לבירורים חייגו לטלפונת 1233 פוליצאי. מעדיף אותך על סטייק?